מנהל תאום וקישור לדבר על המצב היום בעיר בית לחם. ערב טוב. קודם כל תודה. אני קצת ידבר, ייתן סקירה כללית על תמונת המצב כיום. כשאנחנו מסתכלים על היום העיר בית לחם, אז מה הפלסטינים רואים היום בעיר עצמה, בגזרת בית לחם? אז קודם כל הסמל הדת הנוצרי, אנחנו בפתח של תקופת חגי המולד. אתם תראו את זה בהמשך גם בכל תחום התיירות, מה ההשפעה על הגזרה. הזדמנות כלכלית מאוד משמעותית. הנקודה שבה גזרת בית לחם נמצאת היא משמעותית מאוד. קשה מאוד היום למצוא מקום פנוי, אם זה חנות או אם זה כל נקודת מסחר. קרבה לירושלים, האתרים הארכיאולוגיים שפירטו עליהם, התיירות שהולכת וגדלה מרגע לרגע, וכמובן מפעלי האבן שנמצאים. אם נסתכל רגע קצת על גזרת בית לחם מבחינת האוכלוסייה, אז אנחנו מדברים על העיר עצמה כ-30,000, בג'אלה 18,000 ובית סחור 15,000. אני בכוונה מפריד את שלושת הבטות האלה. לעולם בסטטוס קוו שלושת הבטות האלו יהיו ראשי הערים, יהיו נוצרים. אנחנו נראה מה דיברה לפניי על תמונת המצב של האוכלוסייה הנוצרית ההולכת ומצטמצמת בגזרת בית לחם. אנחנו מדברים היום על בסביבות כ-27,000 בלבד נוצרים. למעשה העיר בית לחם איבדה את הרוב הנוצרי שלה. המוסלמים הלכו והתרבו כאן. רובם דרך אגב, אם אנחנו מסתכלים, אז רוב המסחר מגיע בעיקר מאזור חברון. הרבה שמזהים, אם דיברתי קודם על הזדמנות כלכלית, אז כמובן המרחב הזה הולך ותופס תאוצה. מחנות הפליטים, יש לנו כאן שלושה מחנות פליטים, דהיישה, אלעזה ואלעידה, וכמובן 39 כפרים. סך הכל אנחנו מדברים על כל הגזרה הזאת 245,000 תושבים. אני רק רגע רוצה דווקא ללכת ברשותכם לנושא האבטלה. נושא האבטלה, אם דיברתי הזדמנות כלכלית, גזרת בית לחם היא הממוצע האבטלה גבוה ביותר בכלל היוש. הרבה שואלים אותי למה. כאילו, ניסינו להבין יותר לעומק. מה הסיבה, אם אנחנו אומרים הזדמנות כלכלית, איך זה יכול להיות? ככל שאנחנו חופרים יותר ויותר לעומק, אז ילדי בית לחם הם אנשים מפונקים. זאת אומרת, יש מערכון שאומר רוצה לעבוד, אבל במקצוע שלי. אז רובם אנשים מאוד משכילים ומאוד רוצה לעבוד במקצוע שלו. דרך אגב, אני חייב לומר לכם, להשיג היום רצף בבית לחם, מי שרוצה להמתין, זה בסביבות חצי שנה. רק כדי, מה שנקרא, להשלים את הבית עם ריצוף או משהו כזה, בסביבות החצי שנה. אנחנו בשנים העבר, כשהיה סגר בתקופת החגים, אז תמיד קיבלנו אז רעש ומה פתאום וזה מהאוכלוסייה. פעם ראשונה, השנה בסוכות, שבאו אליי אנשים ואמרו, או,
סוף סוף קיבלתם שכל, יש סגר. אמרתי להם, למה? הם אומרים, אני אוכל להשלים את הבית, יהיה רצפים, יהיה אנשי מקצוע. אם אני אלך רגע לשקפים האחורה, ואתם תבינו שאחוז די גבוה נכנסים לתעסוקה בישראל, ההבדל בשכר בין ישראל לבין היוש, שכר חודשי ממוצע באיוש נע בין 1,800 ל-2,500 שקל. כאשר רצף, בכוונה אני חוזר לרצף, ליום עבודה לוקח 1,000 שקל. אז ברור לכם שהעבודה בישראל היא אחד מהמנועים הכלכליים המשמעותיים בתוך היוש בכלל ובבית לחם כמובן. אם אנחנו חושבים כל הזמן שהמחירים שם יותר זולים, אז אנחנו טועים, ובגדול. המחירים, אם תסתכלו, הם לא רחוקים מאצלנו, ואפילו גם דומים. ליטר חלב יותר יקר מאצלנו. תבנית ביצים, גם כן, למרב ידיעתי, גם יותר יקר מאצלנו. טועה? איפה שאני קונה זה המחיר, אבל בסדר. לא, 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 לא. בכלל לא, בכלל לא. קונה בברטה, סתם. לא, תיירות, אני חייב להשקיע ברשותכם כמה דקות על נושא התיירות. תיירות בבית לחם, ענף שהולך וגדל כאן בגזרה. סיימנו את שנת 2018 עם מעל 1,650,000 תיירים שלנו בבית לחם. בסדר, אני מדבר על לנו בבית לחם. ביקרו מעל 2.5 מיליון. 55 בתי מלון, והמספר הולך וגדל. דרך אגב, מישהו שחושב שהדבר הזה לא מכניס לישראל המון כסף, אז הוא מכניס המון כסף. היות וסך הכל אנחנו מדברים על 5,500 חדרים שיש בבית לחם. שאר התיירים פשוט מאוד לנים בירושלים, לנים בישראל. ואני התפלאתי לדעת אפילו שיש מלון בחדרה. אז גם לחדרה הגיעו, כי אין מקום. כי אין מקום. התיירות היא בעיקר תיירות צליינית. שהולכת וגדלה משנה לשנה. אנחנו כבר מדברים על חציון א', סדר, סיימנו את חציון א' 2019 עם מעל 900,000 תיירים שלנו בבית לחם. ואומר שאנחנו הולכים להגדיל את המספר. למה אני בא ומדבר על זה? כי בעיניי חלק מהמנוע המרכזי של השקט היחסי שיש בתוך בית לחם, ואני מדבר בכוונה על תוך בית לחם, הוא אינטרס כלכלי שמשפיע על האינטרס הביטחוני. כאשר ביום יום השיח אל מול האוכלוסייה ואל מול אנשי התיירות, אנשי התיירות משפיעים באופן ישיר על המנגנוני הביטחון הפלסטינאים, על משרד המושל, שרת התיירות הפלסטינאית, ואפילו על ראש הממשלה הפלסטיני, לשמר את השקט כאן במרחב, מתוך הבנה שהשקט הזה מגדיל את מספר התיירים משנה לשנה. בתי המלון, דרך אגב, אם אני אסתכל, בתי המלון סך הכל די ברמה. אני לא יודע אם מישהו יצא לו לטייל בתוך בית מלון בבית לחם, אבל בתי מלון מאוד איכותיים. מי שרוצה זה בסביבות ה-40 דולר ללילה, כולל ארוחת ערב ובוקר. ככה שהמחירים הם מחירים זולים ביותר. כנסיית המולד כמובן שמושכת, ועוד כנסיות ואתרי תיירות שקיימים כאן.
הנושא הזה למעשה מבחינתנו הוא מנוע מרכזי, כמו שאמרתי מקודם, לשימור השקט. אם נסתכל קדימה, רוב בתי המלון, בסדר, מנוהלים, עוד פעם אני חוזר רגע על הנושא הזה, מנוהלים על ידי האוכלוסייה הנוצרית. גם כאן יש מקומות שבתי מנונות שנפתחו על ידי האוכלוסייה המוסלמית, אבל הרוב מנוהלים על ידי האוכלוסייה הנוצרית. בית לחם בניגוד לרמלה, בסדר, היא פחות חיי לילה. רמלה, מי שיצא לו לראות תמונות, אז חיה לילה ברמלה כמעט כמו בתל אביב. בית לחם, כשאני מסתובב כאן בערב, בלילה בעיקר, 22:00 פשוט הרחובות ריקים, כי שוב, התיירות היא תיירות צליינית שיוצאת בבוקר. בבוקר מאוד מוקדם וחוזרת לקראת הערב. עכשיו כשאני מדבר על זה, אז כמובן יש הרבה שמרוויחים מהאירוע הזה, בין אם זה מסעדות, בין אם זה בעלי עסקים, חנויות מזכרות שמרוויחים. יש כאן מסלול של יום אחד של 24 שעות. זאת אומרת, לרוב זה אותם תיירים שמגיעים מאזור רוסיה. הם לנים לילה בקפריסין, במסגרת הבילוי שלהם בקפריסין, נוחתים בנתב"ג, מגיעים לבית לחם, סיור בכנסיית המולד, חנות מזכרות, ארוחת צהריים, לפעמים גם מספיקים את כנסיית המולד, אני מסיים, וחוזרים לנתב"ג. פחות מ-24 שעות ביקרו. יש מסלול כזה נוסף שגם מגיע מטאבה, אבל הרוב זה 7 ימים. 7 ימים שבמסגרתם, מתוך 7 ימים, אם דיברתי מקודם על מה זה נותן לישראל, מתוך 7 ימים זה רק לילה אחד בבית לחם, שאר הלילות בתי מלון שונים בתוך ישראל. שאלות או משהו, אני אשמח אם יש. תודה רבה.